אז היום עשינו בודזין, סטפן בודזין. וגם אתה קרח עם משקפיים, אז בכלל כאילו אתה טייפקאסט. אז מה עשינו פה? עשינו ביט מהמכונה הכי מגניבה בארץ. הקלטנו נויז. ואז הקלטנו את זה. זה האנלוג ששמת לו את הסיד? זה בעצם הסקוונסר של האנלוג? כן, כאילו לקחנו את האנלוג. תפתח את הקליפ רגע.